תגידי מקום ושעה, אני באה ל4. מה? אחותי, הוא התחיל איתי. מה, יש קשר פרגן לי? ג'ול! איזה חמרת קוראים לך? אבל את נראית לי מה זה מוכרת. לא. אתם זוכרים את סיוון, אחותי הקטנה? ברור לך שאני לא ידעתי שאת אחות של מוטי, כן? את אמרת לי בכלל שקוראים לך נועה. אתה חייב 30,000, אתה זוכר? הגנתי לך עד מחר בצהריים, יש לך 24 שעות. הבנתי אותך. אני מחפש לקנות כאן שטח באזור. יש להם שיעבוד מטורף על השטח של 750,000 שקל. אני יודע את זה. כל מה שמופיע בצהוב עתיד להיות מופשר לבנייה רוויה. זה כל כך הרבה כסף, קשה אפילו לחשב את זה. אז איך הם מסכימים למכור לך את זה בסכום הזה? הם לא יודעים, מה? אז מה זה אומר זה? שהשטח הזה שווה הרבה מאוד כסף. מיליונים. הוא כולו מיועד לבנייה. מה זה? כך. אני מצטער. מה? אני מצטער. מה? מה אתה מצטער? אני לא הייתי בסדר. מה הבעיה בדיוק? יש חוב. מה זה? מה זה יש חוב? יש חוב על השטח, 750,000 שקל לעיריית ירושלים. בוא'נה, זה וואחד חוב. כן, נכון. נראה לי נרד מכל העניין. כן, נראה לי גם כן. שמע, זה חתיכת לכלוך מה שעשיתם. מה לכלוך? ואדם אמר לך, תגיד תודה. אם הוא לא היה ישר פלס, הוא יכול לתפור אתכם. שמחה שאמרת. הלכנו? שומע, אחי? בוא שנייה. חשבתי על משהו. תראה, אני מוכן לקנות ממך את השטח עם החוב, אבל חצי מחיר, $50,000, מזומן, ביד. מה? עמית, מה אתה עושה? שנייה. לא הבנתי אותך. אתה הולך לשלם הרבה יותר ממה שהתכוונת, איפה פספסת אותי? בסדר, אמרת שזה חוב לעירייה, נכון? אני מכיר כמה אנשים בעירייה. יכלו לעזור לי עם זה. הבנתי אותך. סבבה? לא, נראה לי שנחכה עם זה. יש עוד כל מיני שינויים שצריך לעשות בחוזה, זה לא ככה, עמית. שום שינויים. פשוט נשנה את הסכום. מה אתה אומר? תביא. סבבה. מוטי, אל תחתום! אל תחתום, כוסי אמא שלו, זה עוקץ! ראיתי תוכניות של העירייה. השטח שווה מיליונים. מה היה בן של זונה? חשבת תתעשר על התחת שלנו? אתה הולך, זונה. אתה לא מתבייש? חשבת אנחנו האבלים? חבר'ה, זה לא אישי, זה עסקים, בסדר? תוריד את הידיים שלך. טוב, זדיין מפה, נו. בואי, תוריד את היד. אל תפש, חצוף כסם! פור כסרל פרד פה! אל תצילמתי אותך. לך, נו. אז איפה המפתח שלך? לקחת שלי, סע כבר. אנחנו שנייה זה חתום.
עמק ברבונים. אני אומר, עוד שנייה זה היה חתום, אם הוא לא מחליט להתוודות פתאום הקוף הזה. תאמיני, אין לי מושג מה קרה שם. כן, גם לי. נו, אולי תגלה לנו סוף סוף על מה כל הדרמה? תסתכלו לשם. מה, לארנוף? מה אתם רואים? בניינים, אורות, כביסה. יפה. אותו דבר פה. לפי התוכניות של העירייה הולכים לבנות פה שכונה שלמה, אתם קולטים? שלמה! בוא'נה, זה מטורף. מה זה? זה מיליונים. אתה מיליונר, בוטי. מה דעתך? מזונות. זה כמה דברים קטנים שצריך לסגור, אבל מבחינתנו צריך לסגור את החוב. זהו. מה זה? וזה כלום, זה גרושים. מה זה 750,000 שקל מול כל המיליונים האלה? זה גרושים. טוב. מה? לאן אתה הולך? אני זז, אז בואו. נדבר על זה מחר, אולי נלך לבנק. מה יש לו? מה, הוא לא שמח? תדאג, הוא עוד ישמח. אתה לא מכיר את מוטי? הוא עצבני מזה שניסו לתפור אותו, אני מבין אותו. תשמעו, אבל אם אתם שואלים אותי, לפי דעתי האישית, אין לנו מה לחפש בבנק. אנחנו צריכים ללכת על זה סולו. בסדר, רשמנו לפנינו. יאו, עדי איציק, אתה קולט מה אמרת? כל אחד יכול להרים פה פרויקט. סביוני מוטי. מגדלי איציק. מדורגי קצר. בניוטון יש לי בשבילך, יש לי בקתת ניוטון. לך, בקתה. אותך הבקתה. אני יודע מה אני. מצפה. חשוב על זה. מצפה ניוטון.